אנחנו נגיד עכשיו שלום לאורח, חבר יקר שלי, אלקנה ליבמן, מה שלומך אלקנה? הוא חשב, עולה, מה נשמע? וואו, איזה, קודם כל, מרגש לארח אותך פה. אני אזכיר לצופים שלנו, באחת הכתבות שלנו, פה בהידברות, אני ניגשתי ונפגשתי עם אלקנה, כשאחיך היקר, השם יקום דמו אליקים, עוד חשבו אז שהוא נחטף, נכון? כן. היום בדיעבד אנחנו יודעים שאליקים בעצם נרצח בנובה, ולאחר מכן, אנחנו נדבר על זה, הוא נקבר בקבר אחים עם עוד מישהי, ועלו על זה רק אחר כך, אז עוד חשבנו שהוא נחטף. בואו נראה חלק מהכתבה, יש לנו את זה? בבקשה. אלה נטו ביטחון. כן. מה היה בעזה? הבנתי שהלכתם בכל מקום, ריססתם גרפיטי, אליקים, אליקים, אנחנו פה. כן, זהו, אני יושב פה על איזה זחלם, והתכלס האמר יותר נוח. כן. אתה נהג אמר, לא? נהג אמר, כן. כן. ואני בפטן חטיבת הנחל, חטיבה סדירה. כן. אנחנו עם הכוח שלנו בעצם עשינו את משימות הפטן, פינוי פצועים, תספוק כוחות וניוד כוחות. את כל המשימות האלה עשיתי בעזה. ובין היתר גם עברתי בכל מקום אפשרי שזה לא היה מסוכן, וריססתי גרפיטי לליקים, שאנחנו קוראים לו לחזור הביתה, אנחנו בדרך אליו. מה היית אומר לו אם היית רואה אותו עכשיו? הייתי רואה אותו עכשיו? הייתי אומר לו שהוא גיבור. אתה יודע מה? הייתי אומר לו שהוא חייב לקנפה. זה קודם כל. כן. אני רוצה באמת שככה תיישר מבט למצלמה. אולי במקרה, אולי משמיים איכשהו יראה אותנו, יראה את הכתבה הזאת. מה אתה רוצה לומר לו שם בשבי? אליאק, קודם כל אנחנו אוהבים אותך. ואנחנו גאים בך בטירוף. אנחנו יודעים שאתה גיבור, ושאתה נלחם, ושחשוב לך עם ישראל, ושתדע שאנחנו עושים הכל בשבילך, ואנחנו בעזרת השם נקווה את המחיר מהאויב בשביל לשחרר אותך. מה אתה אומר על מה שקורה עכשיו בפילוג בעם? אנחנו רואים את ההפגנות, אנחנו רואים פגיעה בשוטר, אנחנו... וואו. זה הקטע, מה אתה אומר, אה? חשבנו... היינו אופטימיים. כן. קיווינו לטוב. עדיין מקווים לטוב. אנחנו, חשבונות שמיים, אנחנו לא יודעים. בסוף הקדוש ברוך הוא מגלגל את העניינים בצורה שהוא מגלגל. אבל העקרונות נשארו אותם עקרונות. בסוף, אתה יודע, זה שבסוף גילינו שאליקים נרצח ו... טוב, ספר לנו, קצת. ספר לנו קצת על אליקים הרי. אליקים, הוא היה שם בנובה, נכון? הוא עבד שם, נכון? כן. כמאבטח. כן. נכון, אם אני לא טועה, ואז בעצם הוא נרצח שמה. זה בדיוק היום לפני שנה. ספר לי מה, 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 מה קרה למשפחה מאז. תודה. למה, תספר לי, בוא נתחיל מאותו יום. תספר לי, אתה מקבל את הדיווח שאחיך היה שם, אתה יודע את זה, ומה קורה? באותו יום הייתי בשמחת תורה ביחד עם אשתי, ו... אחותה ובעלה, הלכנו לשמחת תורה בחווה ליד מחמש, לחזק אותם, להיות שם, לעשות שם מניין וכו'. ואז בשבע בבוקר מתקשר אליי הבוס שלי ואומר לי, פרצה מלחמה, חלק מהעבודה שלי במחלקת קרקעות במועצה אזורית בנימין, אני גם אמון על הביטחון של החוות, וזה היה התפקיד שלי בבוקר. כל הבוקר לראות שכל החוות יש להם קשרים, נשקים, לראות שבאמת הם נערכים למלחמה. ותוך כדי אני מקבל את הידיעה באמת כבר בשמחת תורה בבוקר שאליקים נמצא בעצם במסיבה, ולא דאגתי, כי בסוף ברוך השם אליקים, לא חשבתי שיקרה לו משהו, הייתי מאוד אופטימי, הוא בחור רציני, בחור חזק, בחור עם ראש על הכתפיים. ואחרי כמה זמן ש... לאט לאט, אתה יודע, גם מקבלים, תוך כדי מקבלים קצת ידיעות וקצת מבינים יותר את המצב. אז תוך כדי בעצם עליתי לבית ליד, לבסיס, כבר בשמחת תורה. היינו אמורים בהתחלה לרדת דרומה, כבר בשמחת תורה מסביבות 2, 3, 4, לא זוכר באיזה שעה, כבר משכו אותי להיות נהג בחפק מחט החדש. זאת אומרת, לצערנו, גיבור ישראל, אלוף משנה יונתן שטיינברג,
נרצח בשמחת תורה, וכבר באותו יום כולנו התאוששו, באמת שרשרת הפיקוד בחטיבת הנחל נפלה, והוא אישה מחדש כבר באותו יום, בתעצומות נפש אדירות. ואני משכו אותי להיות נהג בחפ"ק, בהתחלה היינו אמורים לרדת דרום, בסוף עלינו צפון ללבנון. כי פחדו שיתחילו שם. כן. זה בהמשך למה שאגב דיברנו עם הרב מקודם, שאיזה נס גדול היה, שגם לא התחילו מצפון. אז אתה היית בצפון, אבל נכנסת לעזה ממש אחרי שבועיים כשנכנסו, אתה היית בין הראשונים, נכון? כשנכנסו, כן, חטיבת הנחל נכנסה. ואז התחלת בעצם לכתוב כתובות גרפיטי לאחיך שם? זהו, אז מי שהתחיל בזה זה אחי אלישע, שהוא ביחסם גבעתי, אני ביחסם נחל. שמשמרהו ויחייהו. אמן. הוא עדיין במילואים? הוא עדיין במילואים, כן. אנשים האלה, כבוד הרב, שנה במילואים, שנה נותנים מעצמם לעם ישראל, אנחנו צריכים לא רק להצדיע להם, אנחנו, כל הבתי כנסת הרי מתפללים בשבילם. אבל תבין, אני תמיד איתם פה כמה וכמה אורחים במשך השנה האחרונה. ואתה רואה את ההבדל. תראה, יהודי בא, קודם כל יש אמונים ממש, הרבה יראת שמיים. הרבה, תראה את הצורה של ההתבטאות. זאת אומרת, זה לא איזה מין, אני עושה והם לא עושים. אני קורא, זה התפקיד שלי, זה אני צריך לעשות, זה אני נותן, זה אני מקבל. ואיך אומר בהתחלה? לא יודע חשבון שמיים. נכון. אז התחושה שלו הרבה יותר טובה מאחד ש... אין לו את האמונה הזאת. אתה יודע, זה שבר כלי אדם מחוזים, יוצאים דבר, מקדד, מקרות עם מכה. תראה, אז אני אומר לאנשים, לפחות הדבר הזה שנקרא בוקר אמוני, האמונה של הבן אדם, מרזיקה את החיים בהמשך גם. אני רואה את זה מחדש כל הזמן. כל אורח שיגיע לכאן, שהוא אדם עם אמונה, עם ביטחון בשם וזה, עולם אחר לחלוטין. כן. לחלוטין. הוא יותר יציב מבחינת המסוגלות. היציבות והביטוי וההרגשה והתחושה, עולם אחר לגמרי. כן. קודם כל, עם ישראל כולו קדוש ועם ישראל כולו צדיק, ואנחנו מנסים למד זכות על כולם. מרור. אבל כמו שהרב אמר באמת, יש לנו משבר זהות מאוד מאוד גדול בעם ישראל. יש הרבה דיבורים לאורך השנים על הדור השלישי, על כל מיני דברים כאלה. ובאמת אחד מהדברים שאנחנו חייבים לחזק זה הזהות היהודית, הזהות האמונית. אתה יודע מה זה משבר, מלשון שבר. כן. מה זה שבר? אותו מקום שה... של הלידה, נכון? שהאישה קורעת ללדת, היולדת. ובעצם מתוך המשבר... איך זה נקרא משבר? יוצא. כן, מצד שני אני גם אגיד ש... תשמע, לצערי אנחנו רואים בעם ישראל ובמדינת ישראל שהרבה מהדברים נכתבו בדם. במקום כאילו להקדים תרופה למכה, שיש לנו את היכולת בידיים שלנו לבוא ולהגיד, רגע, קיבלנו מכה, בואו שנייה... נתפוס את עצמנו בידיים ונחזור בתשובה. אתה כועס על ההנהגה, על מה ש... כי אני שומע ככה, אם אני, ככה, אם אני לא טועה, זה שהיא נימת ביקורת על, על זה שאין מספיק... לא יודע איך להגדיר את הרגשות, אבל שורה תחתונה, אני חושב שאנחנו יכולים, לא רק יכולים, אנחנו מחויבים לעשות יותר. כאילו, להילחם, אבל נראה לי שהדבר באמת מתחיל בזהות, בסוף באדם. שאין לו את ההבנה, את היסוד, למה הוא פה, למה הוא נלחם, בשביל מה, בשביל מי. כשזה לא מתחיל משם, אז באמת, אתה יודע, אז אין מספיק גאווה יהודית לתקוף באיראן כמו שצריך. כשבן אדם לא יודע על מה הוא נלחם, אתה אומר, הוא לא מבין, אין לו את השורשים, הוא לא יושב וקורא, כי לך אתן את הארץ הזאת, את כל... אז הוא לא הולך קדימה. אחד החידור, דיברנו על מה שקורה בלבנון. הרב אגב היה בלבנון הרבה לפניך, בלפניי. לפני שמרד אני חושב. אבל דיברנו על זה, אצלי בפלוגה, בגדוד, היה מחלקה אחת שהיא מחלקה של הסדר. אנחנו היינו אנשים לא דתיים בכלל, שני פלוגות, כלום, ופלוגה אחת. גם שם אני ראיתי באמת, בתור אדם לא דתי בכלל, כל זה אפילו חילוני גמור, מה זה, כמו שאמרת עכשיו, אדם שיש לו שליחות, הוא יודע מה הוא עושה כאן. לא, כולנו הולכים ברוך שם היינו חיילים טובים, כולם נלחמנו, כולם עשינו, אבל היה לי שם הרבה ויכוחים עם החבר'ה האלה, אבל ראית את עמוד השדרה הזו של האמונה, אני פה בשביל משהו מסוים. מה משהו מסוים הזה, זה לא רק להגיד מילים, הגן, יש פה שליחות עצומה שנובעת מדבר גבוה מאוד, שאתה עדיין לא מבינים אותה, למה אמרו את זה, לא מבינים אותה, וככה זה עובד. כן. אז עכשיו אני אומר, מה שאתה עושה, זהות יהודית, זה זהות יהודית. זה זהות, הפשט באמת, השליחות היא פה שליחות גדולה מאוד, זה לא רק משהו רגעי של כמה דקות של... זה משהו הרבה יותר עמוק,
ברוך השם, אנחנו מודים על זה כבר 40 שנה בתחום הזה של להסביר ולתת ולהגיד ולהרצאות וחוגים ומדברות וכו' וכו', אבל ברוך השם, כל אחד מאיתנו צריך לעשות איזו נקודה קטנה בנושא הזה, וזה ייפתח. כן. רואים בזה הרבה. האמת שדווקא סיפור שאבא שלי סיפר, ששיעור שהוא למד דווקא מאיזה מ"פ קיבוץ, כשאבא שלי היה מ"פ, אז היה, לקח אותם המגד את המ"פ, ואמר כאילו, למה אנחנו פה? ואז אבא שלי התחיל להסביר, אנחנו פה, בגלל שפה, ובגלל ששם, ובגלל שזה. והגיע מ"פ דווקא הקיבוצניק, חבר של אבא שלי, ואמר לו, מה זאת אומרת, למה אנחנו פה? ככה. כאילו, לא צריך את זה להסברים ודברים כאלה. וזה דווקא שיעור מאוד גדול שאפשר ללמוד באמת, אנחנו רואים שבכל עם ישראל, אבל אין ספק, כמו שהרב אמר, שבאדם שיש לו את השורשים, את הזהות. אלקנה, אבא שלך באמת הביא, אבא שלך הביא איזשהו קול אחר, קול שונה מהרבה הורים אחרים, משפחות חטופות אחרות, זה. נכון? ברור. כמה זמן חשבו שאחיך הוא חטוף בעזה? 210 יום. 210 כן. ימים עד שגילו, ואיך בעצם גילו? זה היה תהליך ארוך ועבודת קודש מאוד גדולה של, של כל מיני גופים שהתעסקו בזיהוי חללים, ומחקר, ולעשות שנייה... לפתוח דף חדש בחקירה, כי חשבו בהתחלה שהוא חטוף, באיזשהו שלב אמרו, רגע, אנחנו עוצרים הכל, אנחנו מורידים את כל ההנחות יסוד, ואנחנו מתחילים מההתחלה להבין... למה, מתוך מה... לא מתחילים משום מקום. לא מתחילים משום מקום, אז מתחילים משהו מההתחלה. כן, מתוך הבנה כזאת, והיה, זה תהליך ארוך, יש תחקיר שלם, אני יכול... ואז בעצם גילו ש... ואז בעצם גילו שהוא היה קבור ביחד עם ויקטוריה, שם מקום דמה, בקבר אחר, וגם זה היה מקום פה להגיד תודה רבה לכל המשפחות שהסכימו לפתוח את, ה... את הקברים. ו... תעלות מדהימה. כן. ולצערנו, סתם אחת מהמשפחות, משפחת ג'ורג'י, אז גם אבא של שיר ג'ורג'י שנרצחה, שהם גם הסכימו לפתוח לנו את הקבר, נפטר לא מזמן, לפני איזה שבוע, משהו כזה שבועיים. כן, זה לא יכול לשאת. איזה עצוב. כן, ממש. וראיתי את אביך באמת, בכל התקופה הזאת, הביא כוחות לעם ישראל. כן, כן. נכון? ממש הוא בא ככה ממקום, אביו אליהו ליבמן, פשוט הביא, אמר, חבר'ה, אנחנו לא מתייאשים, בדיוק אותם משפטים שאתה, הבן, הולך אחריו. מדהים. כן, אתה יודע. זה גם מסבא ומדורי דורות, ברוך השם. איך אתם מתכוונים להנציח את אליקים, השם יקום דמו? כל אחד במשפחה הולך למקום אחר. אמא שלי מאוד מאוד אוהבת את התחום של העניין של השידוכים, אליקים בתים. וואו, איזה יופי. משבר, ממשבר, מהשפות יריב אביון. אנחנו הילדים מאוד מאוד חושבים שחלק מהיכולת שלנו לשמור על עם ישראל, ובעצם להסתכל קדימה ולדורות קדימה, וגם חלק מהמהות של אליקים, ממי שהוא היה, זה לנקום באויב. אנחנו חושבים שהמושג הזה, לנקום באויב, הוא חלק מהותי מלהיות יהודי, ומלהיות עם חופשי בארצנו ואיך באמת. ואיך זה בא לידי ביטוי? מדינת ישראל, עם ישראל, לבקש אתה יודע, מכל גורמי המערכת, לבוא ולהוציא את כל העלוקות שיש בראש, באות ואומרות לך, לא, אולי ככה, ולהתחיל לעשות סלקטיביות. אנחנו שומעים במשך חודשים, זה המקום באמת לומר גם מילה טובה לראש הממשלה שלנו, שבמשך חודשים, אנשים וכל מי שמסביבו, והאמריקאים והממשל האמריקאי שעוד נדבר עליו אולי בהמשך, ומלא גנרלים וכל מיני פרשנים דלשמטה, מה שנקרא באולפנים, שיושבים שם ואומרים, עכשיו הפסקת אש, עכשיו הפסקת אש, ועל זה אני מדבר שאביך הלך ממש נגד זה ואמר, חבר'ה, לתת עבודה. אני רק אגיד משהו. קודם כל, באמת ראש הממשלה היקר שלנו, יש לה המון המון זכויות לעם ישראל במשך שנים. מצד שני, צריך להבין שראש הממשלה, הוא גם יש לו, כציבור שלנו, אנחנו צריכים לדעת שמצד אחד, לחבק את הדברים הטובים שהוא עשה, מצד שני להבין שהרבה מהאחריות היא גם עליו. זאת אומרת, הרבה מהדברים, גם היום, כל הסיוע ההומניטרי, כל התקיפה, לא מספיק, כל ה...
כל הדברים שקורים, יש המון המון דברים שקורים שהם לא כמו שצריך. המון המון דברים שקורים כמו ש... לא כמו שצריך, ואפשר לבוא ולהאשים את הרמטכ"ל, שיש לו גם הרבה אחריות לדבר הזה. אפשר להאשים את שר הביטחון, שגם לו יש המון המון אחריות לדבר הזה. באמת יש המון המון אנשים עם אחריות, אתה יודע, להצלחה ועוד רבים, לכישלון, פתאום כולם נעלמים. אבל צריך להבין שגם ראש הממשלה שלנו, שהוא איש יקר, ויש לה המון המון זכויות, והוא עשה המון המון לביטחון ישראל, הוא עשה גם המון המון נזקים. וזה משהו שאנחנו צריכים להבין, שאנחנו צריכים, לדעתי, לייצר למשוך אותו לכיוון שלנו. כן, אבל רק תתאר לעצמך, רק תתאר לעצמך מה היה קורה אם עכשיו היה בראשות הממשלה אדם כמו יושב ראש האופוזיציה שלנו, שכבר חודשים אומר, חבר'ה, לא משנה מה, בואו נחזיר הכל, בואו נסגור הכל, בואו נסוג מפילדלפי, בואו נסוג לציר ניצנים. אל תשכח, אז שהוא אומר את זה עכשיו, שהוא אופוזיציה. אם הוא היה מרצה אותו לשינוי, הוא היה משהו אחר לגמרי. בכל מקרה, בכל מקרה... אתה אומר מהפוזיציה, אומרים משהו אחר, ומהאופוזיציה. מכירים את הפוליטיקאים, זה לא מהיום ולא מהאתמול. הדבר, שני דברים, שני נקודות קטנות מאוד. אחד, כולנו, אני רוצה אותו טוב, הוא טוב, כולם רוצה אותו. יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים. בואו נזה בהתחלה, למשל, לא יודעים. אז אנחנו יכולים להאשים את האור ואת האישים. אנחנו לא יודעים, הרבה נתונים אנחנו לא יודעים אותם. דבר שני, אתה מקודם אמרת, דבר מאוד מאוד חשוב, שהזהות היהודית היא אחד הדברים, נותן כוח מאוד עצום לכולנו. כולם, לצבא, לאנשים אחרים, כל עם ישראל בתור עם ישראל. חידוש שלך אני רוצה להגיד לכם, זה לא רק לנו. האויב יודע. אני ישבתי פעם בפאנל, שיש שם קאדי אחד ונוצרי אחד וזה, שדיברנו על המציאות של הזה. אני הצגתי שם את כאילו את התורה בתוריו. היה שם פרופסור אחרי חילוני, מה היה כמה היה? בסוף השיחה, אותו אחד מהגויים שם, הסתכל עליי, אמר לי, איתך אין לנו ויכוח. שמעתם? איתך, אנחנו כמעט לא יודעים אותו תורה שאתם עומדים בעצם היום. אנחנו יודעים שכל שפורם אתכם את הארץ, אנחנו יודעים את זה. יש לי ויכוח איתם. הוא הצביע עליהם אחד אחרי השני. אתם מה עושים פה? עניתי לו, הם פה בכוח שלנו. אז אמר לי, הוא שתק. אז אנחנו צריכים להבין שהזהות היהודית היא לא רק הכוח שלנו, היא כוח מול כל העמים, כמו שאותם, מה הזכות שלנו פה? זה הזכות שלנו כאן. זהו, כמו שאמרת שאבא שלך אמר, הפרופסור בן פאה אמר, ככה. מה זה ככה? קיבלנו. וזה נותן כוח עצום גם נגדם. חד משמעי. מדהים. גם להבין שכל המושג שלנו, כמה שדיברתי עליו, בדיוק. זה לא בשביל, אתה יודע, אנחנו בסוף מאוד אוהבים את הגר, אוהבים את הגוי, אוהבים... החזון שלנו שיבואו כל העמים לבית המקדש להתפלל. אבל לא רוצחים. זה לא, אבל צריך להבין שאם אנחנו לא ננקום את הדם, אנחנו לא נחזק את המושג הזה של אבא שלי אמר באחד הרעיונות, שר הנקמה ושר האהבה. זה שני דברים שצריך לעשות בעם הזה. אחד, שר האהבה, זה להבדיל בין אוהב לאויב, שר האהבה כלפי העם שלנו, כלפי גם מי שאתה יודע, קשר את גורלו בעם ישראל. ושר הנקמה כלפי האויב. האויב הוא גם ילד קטן שתומך טרור. נכון, נכון. אין יותר מוסר מהתורה הקדושה. היא אומרת לנו כל הזמן, לא לך כעוד שהוא יפגע בך. הקם נורגך. קודם כל הוא אפילו חושב, הוא קם לחושב, אין פה משחקים בכלל. המוסר מגיע מהתורה. ואין אף אחד לא חולק על זה שהתורה היא המוסרית יותר בעולם. ואם היא אומרת דבר כזה, זה דבר שהוא פשוט ככה צריך לעשות אותו. מצד שני, אנחנו לא צריכים להיות אנשים על הנובדה שלו, אבל להשטיח, להוריד, מי שלא, כמו שאמרת לנו קודם, נוגע בטרור, הוא מגיע לחיות בדיוק כמו שכל אחד אחר מותר לחיות. מי שנוגע בטרור, לא משנה בין כמה הוא וכמה הוא, הוא צריך להיות פה. חד וחלק. זהו, הרב, כשאני נפגשתי עם מלכנה, אנחנו נפגשנו בירושלים ליד בית אונרה בירושלים, שאנחנו מקווים שבקרוב גם יסגרו אותו בעזרת השם. סגרו אותו. עכשיו יש על זה הצעת חוק, אם אני לא טועה. הנה, זה עוד כל מיני דוגמאות. בדיוק, זה לוקח זמן. מדברים, אבל בסוף יש לנו ראש ממשלה שיכול לקדם, ובוחר את המלחמות. אז נכון שיש לחצים, ונכון שיש הכל, אבל בסוף... האמריקאים מתנגדים לסגירת מטה אונרה. מי שלא יודע, אונרה זה המטה של הפליטים, הבינלאומי בעצם, הבינלאומי בעצם, אבל דואג לפליטים הפלסטינים. זהו, אונרה... זה המצאה אחת גדולה. למדתי גם תואר במזרח תיכון, אז למדתי על זה קצת. אונרה זה בעצם הנצחת הפליטות הפלסטינית. אוקיי, עכשיו, פלסטיניות בכלל זה, אתה יודע, זה מושג שהוא לא קיים. אין כזה מושג בכלל. אין כזה מושג, אוקיי, זה המצאה. אבל כל המהות של אונרה זה בעצם לאתגר את עם ישראל בארצו, לערער על הקיום של עם ישראל בארצו.
ומזכ"ל האום, דרך אגב, ראיתי באיזה מקום, מקווה שזה באמת נכון, שמזכ"ל האום עצר והתאבל על, על זה שמדינת ישראל חיסלה את, את הראש חוליית אונרה שרצחה במיגונית ברעים. שהם היו טרוריסטים לכל דבר, נכון, רצחו במיגונית נכון, ברעים. נכון, נכון. אבל, אבל בכללי, כל, כל המושג, לדוגמה פלסטין, או כל המושג אש"ף, או כל המושג אונרה, מהותו לערער על קיום עם ישראל בארצו. מ, אתה יודע, מנהר הירדן עד לבוא הערבה, קיצר, בכל, בכל ארץ ישראל הגדולה, זה, זה, זה המהות שלהם. ואנחנו חייבים כאילו... כן, וזה מה שהולך לקרות, ונראה שנפגשנו, הייתם ממש בהפגנה, והנה, זה הביא פירות. כל הקטע הזה שאתם ישבתם על הפוליטיקאים ואמרתם להם, צריך, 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 זה בסוף קורה עכשיו. אנחנו מקווים. מקווים. תשמע, אלקנה, תודה רבה. אחי, כל הכבוד לכם על העבודה המדהימה, יישר כוח, ובעזרת השם שלא תדעו עוד צער, ובעזרת השם שתצליחו להנציח אותו, כי הוא היה באמת מתוק וצדיק, ובעזרת השם תמסור גם לאחיך, שנמצא עכשיו איפה, בעזה או בלבנון? לא, הוא בעזה, אבל הוא נכנס, יוצא, הוא שיערות. אז תמסור את אהבתנו, ואת ברכת הרב וברכתנו. וגם, תעשי, כל מה שאתם עושים, תאחדו איזשהו לפחות כמה תלמידי חכמים, משניות, משניות לנשמתו, זה משנה לנשות נשמה, עם כל הפעולות הקדושות שאתם עושים, זה אחד הדברים שיסלח לכם שמה כמה שאתם רוצים. ברוך השם, יש מלא פרויקט הנצחה, יש פרויקט לימוד יומי, יש פרויקט, יש, אני מניח גם ספרת, באמת כבר ברוך השם לא אוחזים בכל הפרויקטים. ברוך השם. מגיע לו. תודה רבה. מגיע לו. עם ישראל חי. עם ישראל חי. עם ישראל חי. חי ונוקם. תודה רבה, יקירי. תודה. תודה רבה. תודה. מדהים, מרגש.